העסקה הזו הולכת לשנות את הדרך שבה כל מפתח בעולם כותב קוד. אילון מאסק ממש הולך על כל הקופה ומכריז מלחמה על מייקרוסופט. אז אם אתם לא פה ביקום, חברת ספייסקס, מיד אחרי המיזוג עם XAI שהיה לא מזמן, קונה את הניספר, הסטארט-אפ שמאחורי קרסר, בעסקת מניות מטורפת של $60 מיליארד. חברת חלל ותשתיות הופכת לבעלי הבית של העורך הקוד הכי חם בשוק. ואם כבר באילון מאסק עסקינן, אז בואו נדבר למה הוא צריך את זה. הוא צריך את זה בגלל קולסוס. למה זה קשור לקולסוס? למאסק יש את קולסוס, אשכול ה-GPU בסופר מחשב ה-AI החזק בעולם. אבל לקולסוס היו שרירים מטורפים, בלי פרצוף. מאסק היה חייב צינור הפצה, כדי להביא את מודלי גרוק שלו ישירות למפתחים. קרסר, שיושב אצל מיליוני מפתחים בעולם וחברות פורצ'ן 500, הוא הצינור המושלם. בעצם מה שמאסק עושה פה הוא סוגר מעגל, הוא מייצר אקוסיסטם אנכי. מהחומרה והשביבים של קולסוס, דרך מודל ה-AI שהוא כבר בנה ועד למסך שבו המפתח מקליד. המטרה שלו די ברורה, לשבור את השליטה של מייקרוסופט וגיטה וקופיילוט, ולשלוט בעולם הפיתוח. המשחק לגמרי השתנה. ואילון מאסק, אנחנו יודעים שהוא עושה את זה בצורה מטורפת. אז תגידו לי אם אתם חושבים שאילון מאסק הוא כבר האיש הכי עשיר בעולם, הולך לשבור את השוק שוב, יחד עם הקרסר, הכלי האגדי שכולם משתמשים בו. תכתבו לי בתגובות ותעקבו לעוד דברים.